פעם הייתי גומר חזרה של 4 שעות ונכנס להתקלח. עומד מתחת לזרם המים, עיניים פקוחות ורוקד. עוצם ורוקד. מכוון את המים לפנים וזה לא פוסק. רוקד ורוקד ושוב רוקד ולא מתעייף. אהבתי את עצמי רוקד. אהבתי לתת לגוף שלי לקרוא את עצמו מעצמי. מכל רגשי הנחיתות, מכל המחשבות, מכל מה שאומרים. הייתי טוב בזה. הייתי חריף, אכזר, תאוותן, מאהב מושלם, רוצח חסר רחמים, ליצן. והייתי דק, הכי דק שאפשר להיות. לא הייתה בי אף טיפת שומן שתעצור אותי בלנטר הכי רחוק מהרצפה. אף טיפת שומן של שביעות רצון. אף טיפת שומן של עמידה במקום. אף טיפת שומן של מאחורי הקלעים. רציתי לרקוד עוד ועוד ועוד. יום אחד, לפני 5 שנים, סיימתי ישיבה בסוזן דלל והלכתי להתקלח. עמדתי מתחת לזרם המים, העיניים פקוחות, ושמעתי דיבורים. שמתי עיניים ושמעתי דיבורים. כיוונתי את המים לפנים, וזה לא פוסק. דיבורים, דיבורים, דיבורים. יצאתי מהמקלחת ועשיתי משהו שלא עשיתי שנים. עמדתי והסתכלתי על עצמי בראי. הגוף עדיין מרוכך מהמים החמים, מנוחם, רגוע. עמדתי ולא יכולתי להוריד את המבט מעצמי. ורדי, נהיית עבה. עבה. מלא בדיבורים, ברעיונות, בפתרונות. עבה. העיניים הסתכלו עליי והמחשבות סחררו לי את הראש. על הרצפה כבר נהייתה שלולית, ואני לא יכולתי להתנתק. ידעתי אז משהו שלא העזתי להגיד אותו לעצמי בקול רם. הבנתי שאני רוצה לחזור למשהו שאולי בלתי אפשרי. בלי השולחן, הכיסא, הצוות, ההחלטות, הגירעונות, הניצחונות, המסיבות, הדיבורים, הדיבורים, הדיבורים. רציתי להיות שוב דק, שוב להרגיש את היכולת לנצח את ניוטון ולעוף, שוב להרגיש את הקלות המופלאה הזו, שוב להיות לא מי שהייתי רקדן. זה היכה בי ולא ירפא. ורדי, אתה צריך להציל את עצמך וללכת. ללכת ממה שבנית במו ידיך 30 שנה. לשחרר הכל. לשחרר? לעזוב את סוזן דלה? עכשיו? אני בונה פה עוד אגף. רק אתמול גייסתי תרומה אדירה לנברשת הענקית שתהיה בלובי. מיד ישר פתיחת מסך ובת שבע וחולדאי והבנקים. לשחרר? להפסיק לרדת מהמשרדיה שבקומה הראשונה לרחבה ולהרגיש מלך? מלך שוהה שמחפש לתת, לתמוך. כן, אני יודע שיש כאלה ששונאים את הצל שלי, כי לא האמנתי בהם, וגם לא תמיד צדקתי. אבל לא הפסקתי לחשוב קדימה. ופתאום, הטקטוק הזה בראש שלי לא עוזב אותי. ורדי החוצה. ורדי צא לחופשי. ורדי תשתחרר. אז שחררתי. עזבתי. אפילו עשו לי מסיבת הפתעה. עזבתי. ומאז אני רק רוצה לרקוד. זה פתטי במידה שאי אפשר לתאר. אני לא נס עולמי כמו רינה שיינפלד, שמרחפת מעלי לעולם כאילו להגיד אין שום מקום ברזומה שלה. אני יכול בכאילו, ליד. לעלות לבמה שמבט של רחמים נשלחו עליי מהקהל? לשמוע את הלחש הזה, למה הוא צריך את זה? אין לו איזה חבר טוב שיגיד לו לרדת מזה? לא מתאים. אבל יש בי את הקול הזה שאומר, למה שלא לרקוד? היום כבר מותר הכל. לא, לא. הסירו דאגה מלבכם. זה לא יקרה. לא היום. ממשקל העודף שניצב פה בפרונט לפניכם, אין לי שום סיכוי לעשות ערבסק אפילו קטנטן. אולי אם זה מאוד יהיה נחוץ, אני ארים יד למעלה. בשום פנים ואופן לא רגל. רגל מחוברת לגב, והגב זה כבר לא מה שהיה. אבל לספר,
לספר אני יכול. לספר על התאווה האדירה הזו לריקוד שטלטלה את חיי. תאווה שלקחה אותי למקומות של עושר עילאי, של אתגרים גופניים ונפשיים שכמותם לא פגשתי מאז. רוצה שתכירו אותי. אולי ככה יהיה טיפה דק. ומאיפה נתחיל? זה ממש לא חשוב.